אנחנו עושים היום היסטוריה, עושים היסטוריה במשק החשמל בישראל. לאחר מרתון דיונים לילי, הודיעו היום משרד האוצר ומשרד האנרגיה כי עלה בידם לגבש עם חברת החשמל ועם ועד עובדי החברה מתווה לרפורמה. השוק שלנו צריך תחרות, ואנחנו עושים היום עוד צעד לכיוון הזה, ונמשיך בעוד הרבה מאוד צעדים לכיוון התחרות, לכיוון שבירת המונופולים, שזה טוב לכולם. במסגרת הרפורמה המתוכננת, ימכרו כ-60% מתחנות הכוח של החברה ליצרני חשמל פרטיים, יפוטרו כ-1,800 עובדים, ההנהלה תוכל לפטר עובדים או להעביר אותם מיחידה ליחידה בקלות רבה יותר. ומי שחושב שיכול לעשות רפורמה בלי שיתוף פעולה של משרד האנרגיה וההסתדרות והעובדים וההגבלים עסקיים, הוא לא מבין מה זה. ואם חשבתם שהעובדים מסכימים לחתום על מתווה הרפורמה חינם, יש לנו הפתעה בשבילכם. העובדים יקבלו תוספת שבין 1,250 שקלים ל-1,700 שקלים. מענק חתימה של 30,000 שקל, פיצויים של מאות אלפי שקלים לכל מי שיפוטר. אנחנו יצרנו פה רפורמה שעם השנים תוריד את העלויות לצרכן, שתיתן אופק ותקווה לחברת חשמל, שתיתן אופק ותקווה לעובדי חברת חשמל, ובסופו של דבר תייצר חברת חשמל יותר בריאה, יותר יעילה. התוספות האלה יעלו 3 מיליארד שקלים, ולכן חשבון החשמל שלנו לא יקטן בשנים הבאות. מטרת רפורמה היא הוזלת מחירים לצרכן הסופי. הדרך להוזיל את המחירים היא לפתח תחרות. מי שיכול להוביל תחרות ומי שמהווה קטר לתחרות זה המגזר הפרטי. והנה אנחנו רואים שכחלק מצעדי הרפורמה, חברת החשמל מקבלת הקמה של עוד 2 יחידות ייצור, זאת אומרת מגדילה במקום להקטים את בסיסי את הכמות המסופקת על ידה מצד אחד, וזה באופן מיידי, ולעומת זאת במהלך 5 שנים הקרובות תמכור מספר אתרים שגם הם לא כל האתרים של החברה. אז בתוך 1.5 אמורים הצדדים לחתום סוף סוף על הרפורמה, אבל מי שמאיים לקלקל את החגיגה הוא לא אחר מראש הממשלה בנימין נתניהו. הוא הבהיר בשיחות סגורות כי הוא לא מרוצה מהרפורמה המתגבשת ומתנגד לסעיפים מרכזיים בה.